טוב, שלום לכולם. היום אנחנו נלמד להכין תערובת של כדורי שוקולד. אז אני משתמשת בתערובת הזאת. מי שלא מכיר זה בולברק משהו, וזה תערובת לכדורי שוקולד. במקום לקחת קקאו ולהתחיל לחמם, עושים את הכל באבקה. אוקיי, אז בואו אם זה האבקה, זה תערובת בטעם שוקולד, תערובת להכנה קלה ומהירה של כדורים בטעם שוקולד. פה כתוב לי מה שמים בתוך התערובת, אבל פה זה מה שצריכים לעשות, זה אופן ההכנה. אני בחיים לא הכנתי את הדבר הזה, אז פעם ראשונה, ואם לא ייתן לי טוב אז לא נורא, אבל מקווה שנצליח. אוקיי, אז אמורים לשים חצי כוס מים, אני שמה, ו4 כפות שמן. אחד, 2, 3, 4. עכשיו אני מערבבת לתערובת אחידה. עכשיו אם אני רואה שהתערובת שלי היא לא מספיק, לא כמו שאני רוצה שתהיה, אני מוסיפה עוד ממש טיפה מים. אני צריכה שהכל יהיה לי כמו כדורים כאלה קטנים. אני צריכה תערובת אחידה. ואחרי זה אנחנו נגלגל כדורים, לקרר את זה למקרר כשעה, לפחות שעה, ויש לנו פה כדורי שוקולד. אוקיי, עכשיו בגלל שזה לא בדיוק התערובת שאני רוצה, למה? תסתכלו, אני לא יכולה לעשות את הכדורי שוקולד, זה מתפרק לי. אז אני מוסיפה, אני יודעת שזה לא כתוב במתכון, אבל בגלל שיכול להיות שלא שמתי בדיוק חצי, אז יכול להיות שאני צריכה להוסיף את טיפה, ולהגיע לתערובת הנכונה. אז אני בינתיים מתחילה לשים משהו כמו חצי, מתחילה לערבב. כל הזמן שמה טיפה ואז אני מגיעה למרקם הנכון. עכשיו, אני מציעה לכם לא לערבב עם איך קוראים לזה? מטרפה. למה? כי מטרפה אנחנו מתלמשים רק בנוזל ליבש. אם יש לנו נוזל ויבש ואנחנו צריכים לערבב אותה ביחד, רק ככה אנחנו מערבבים עם מטרפה. אני מוסיפה עוד טיפה, ממש טיפה. טוב, ועוד 5 דקות תהיה לנו פה תערובת לכדורי שוקולד. אני מציעה לכם לקנות את התערובת הזאת שאני קניתי. אפשר לקנות אותה בכל חנות. סופר, שעובדת גם בתחום הקולינרי אפשר. הנה נראה לי זה מוכן כבר באה. זו תערובת מוכנה, זה המרקם שלה. איך אני יודעת? קודם כל קשה לערבב, היא כאילו קשה, ואפשר גם לעשות ככה ולראות שזה נדבק. אוקיי, אז איך אני מתחילה את הקטרוג? קודם כל אני שותפת ידיים. אני שותפת ידיים ומנגבת. את התערובת בינתיים נשים בצד. אני מביאה כמו
זה בעצם שזה, קוראים לזה מגש פלסטיק. אוקיי. טוב. קודם כל אני רוצה להראות לכם איך נראה התערובת שלנו. כזאתי. קשה מאוד. אוקיי, אז כל מה שאמרתי לכם שוטפים ידיים. ומתחילים לעשות כדורי שוקולד. עכשיו אם אנחנו עושים את הכדורים האלה ורואים שזה עדיין לא נדבק, אנחנו ממשיכים, אבל אצלי, אתם רואים איך זה נראה? את הדבר הכי חשוב שכחתי. סום. לא סום. לא סום, קוקוס. יש פה גם קערת סום. קערת קוקוס. ואחרי כל כדור שוקולד שלי אני הולכת לפזר עליו טיפה קוקוס. ולא לכולם אני עושה את זה, רק לחלק. אני רוצה כדור יפה. כזה. ככה זה נראה. יש לנו כדור ראשון. גם פה, וואלה, גם פה, לא, דיברתי אתמול. עכשיו אני מסדרת. אז ככה זה יוצא שזה מוכן. עכשיו אנחנו נשים את זה כשעה במקרר. ביי. אוקיי, אתם יכולים עכשיו להצטרף לערוץ שלי ולעשות לי לייק ותגובה. ביי.